פינוי-בינוי זה תהליך שכולם רוצים להרוויח ממנו, הדיירים והיזמים. אבל יש כאן מלכודת. הרבה פעמים כשרואים הצעה מפתה מדי, זה בדיוק הסימן שאתם צריכים לעצור ולשאול האם זה אמיתי, או שזה הולך להיגמר בבלגן אחד גדול. כי תכלס, מה קורה בפועל? מגיע יזם, מבטיח 30-40 מטר תוספת, חנייה, מחסן, דירת גן עם בריכה פרטית, ואחרי כמה שנים הדיירים מגלים שהוא פשוט לא יכול לעמוד בהבטחות שלו. ואז מה? אין פרויקט, אין דירות, אין בריכה, וגם אין עם מי לדבר. אז איך תוכלו לדעת שההצעה היא באמת ריאלית? איך תימנעו מלהתפתות להצעות שנשמעות טוב מדי מכדי להיות אמיתיות? אז איתנו באולפן מאיר ברון, מנהל תחום התחדשות עירונית ומנהל פיתוח עסקי בחברת דימרי. אז מאיר, תעשה לנו סדר. איך אנחנו יכולים לזהות? מתי מבטיחים לנו חלומות? מתי מדובר באמת בפרויקט אמיתי וריאלי? קודם כל, זה באמת אחת הבעיות העיקריות שיש לנו בתחום, ההבטחות שווא האלו. עכשיו צריך פשוט להיות הגיוניים. כאשר המדינה ברוב הערים נותנת לנו 12 מטר לתת לדיירים, אז הגיוני שאתה נותן 14, עוד 4 מטר מהיזם, 15. אבל כשמישהו מציע 25, צריכה להידלק נורה אדומה. כשנדלקת נורה אדומה, צריך לבקש ממנו את היכולת להוכיח בעצם שהוא מסוגל לעמוד בזה. מה זאת אומרת להוכיח? תביא שמאי בעל שיעור קומה, שבנקים בחנו אותו, שעובד לפחות עם 3 בנקים, שיעשה תחשיב, שכאשר המדינה, רשויות התכנון נותנות 12 מטר, הוא מצליח כלכלית לעמוד ב-25. אני אגלה לכם משהו קטן? זה לא יכול לקרות. אף שמאי לא יוכל להצדיק את זה. מאיר, מה באמת הסכנה הכי גדולה במצב שכזה? הסכנה הכי גדולה במצב כזה שפשוט בגלל התמורות העודפות לא יהיה פרויקט. זה מסכן את הפרויקט. דייר צריך לדעת, כשמבטיחים לו 14 במקום 12, זה מסכן טיפה. כשמבטיחים לו 20 במקום 12, זה מסכן קצת יותר. כשמבטיחים לו 30, אז זה לא יהיה פרויקט. זה בעצם ניהול הסיכונים שדייר צריך לעשות. נכון, הוא רוצה כמה שיותר, אבל קודם כל הוא רוצה שיצא פרויקט. כן. ולכן צריך לדעת לקבל הצעה סבירה. איך בעצם הדיירים יכולים להגן על עצמם? סוג של סוף מעשה במחשבה תחילה? בדיוק ככה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לא להיכנס, לא להתפתות להצעה שהיא לא הגיונית. הצעה שהיא לא הגיונית מביאה צרות בהמשך. אני לפעמים בכנסים של דיירים אומר, אתם יודעים מה קורה לבחורה שרוצה גבר מושלם? היא מתחתנת עם שקרן. רק שקרן הוא מושלם. אף אחד מאיתנו הרי לא מושלם. אותו דבר פה. אם קיבלתם הצעה מושלמת, כנראה שמישהו משקר איפשהו. מישהו מבלף אתכם. טוב, ההצעה הכי גבוהה היא לא בהכרח ההצעה הכי טובה. עדיף ללכת עם חברה שיש לה אגף כלכלי, ניסיון אמיתי, הבטחות שהחברה הזאת יכולה לקיים, ולא אחרי מי שמוכר לכם חלומות על דירות עם ג'קוזי בגג, ואז פשוט פוף, נעלם. מאיר, תודה רבה. תודה רבה. 13